שלום, אני מיכל לוי אלחלל, השם שלי באינסטגרם הוא מיכי, זה הדף שלי. אני אלמד אתכם היום מרק שאצלי הכי אוהבים בבית, מרק אפונה, אוהבים אותו בגלל שהוא קל, ואת הבנות שלי אני מלמדת להכין אותו מהרגע שהם מותר להם לגעת באש. אז בואו נתחיל להכין אותו. אני מחממת שמן בסיר, ומתחילה בלטגן בצל שחתכתי לקוביות קטנות בינוניות, ואני אוריד קצת את האש, כי אני לא אוהבת שהאש חמה מדי. אני לא רוצה לשרוף את הבצל. בדיוק. אני בעצם מתחילה מרקים כאלה, ואני בונה טעמים. אז אני אוסיף לזה גזר, סלרי, שורש פטרוזילה, שזה מבחינתי, זה השוס. כי השורש פטרוזילה נותן את הטעם הכי חזק, בערך לכל המרקים אני מכניסה אותו, כולל צירים. סלרי, שהבת שלי רותם הכי אוהבת, אין מרק בלי סלרי. באמת, אחר כך ממש מרגישים אותו בטעם. אתם לא יודעים מה אתם מרגישים, אבל זה נותן למרק נפח מטורף של טעם. וכל הפלא במרקים זה בעצם באמת בניית הטעם. עשבי טיבול, ירקות שורש. אז היה לנו בצל, שהפך להיות כזה זהוב. גם אם הוא קצת מזיב לכם, לא נורא, כי אותה עזבה גם כן נותנת טעם למרק. היא מוסיפה גזר, את הסלרי והשורש פטרוזיליה, שזה הנשק הסודי שלי במרקים. אם אתם לא מוצאים בסופר, הוא באמת בשקיות קטנות, תחפשו ותשאלו. ואם אין לכם שורש סלרי, אז אני פשוט לוקחת ענפים של פטרוזיליה, קושרת ואחר כך מוציאה מהמרק. את הגוף של המרק אני יוצרת בעזרת תפוח אדמה. זאת אומרת, אני עכשיו אכניס לטיגון תפוח אדמה, זה לא משהו שנותן טעם כמו ירקות שורש, אבל הוא נותן את את הפחממה שבתוך המרק, את הגוף, את הנחמה שאנחנו מקבלים במרקים. אז אם אתם אוהבים מרק מאוד סמיך, אז תשימו יותר תפוחי אדמה. אני שמה תפוח אדמה אחד גדול או שניים קטנים. חותכת לקוביות בינוניות. אוקיי. הכי כיף במרקי עדשים, או מרק אפונה, או כל הקטניות, הקטנות שלא צריך להשרות אותן לפני. אז קודם כל נערבב קצת. אז אבק עלה. אז אני מוסיפה את האפונה הירוקה. ומים. רותחים כדי להאיץ את התהליך. כי אין כמו מרק מהיר. אתה מגיע בצהריים, בא לך פתאום מרק. יש לי תמיד שקית של אפונה יבשה במזווה, וירקות שורש זה ברור שיש אצלי. זהו, אני מערבבת, מביאה לרתיחה. עכשיו אני מתחילה, בעצם אני מסיימת לבנות את הטעמים, אני מוסיפה טימין ועלי דפנה, שטימין זה אחד מעשבי הטיבול האהובים עליי בעולם, ועלי דפנה גם לגדרות, למרקים, תמיד שווה למי שאוהב. אני גם מגדלת צמח בגינה ומורידה אותו, טרי, ואז הטעם שלו אפילו עוד יותר חזק. אז זהו, עכשיו אנחנו מביאים את זה לרתיחה. אני לא אוהבת לחסות מרקים, אני אוהבת שהמרקים מצטמצמים, ומקסימום אני מוסיפה עוד קצת מים. אני אוהבת את הכל פתוח ומבעבע פתוח ומצטמצם, ואחר כך אני תואמת ורואה אם צריך עוד מים או לא צריך עוד מים, אבל לרוב זה בסדר עם השני ליטר מים. אז זה רתח, וזה ירתח לנו כ-20 דקות, 25 דקות, אנחנו בודקים שהאפונה רכה, ועכשיו אנחנו נגיע לסיום של המרק, ואני אראה לכם איך אני אוהבת את המרק שלי. אתם מריחים את הסלרי ואת הפטרוזיליה ואת הבצל. אין, מעדן. וזה גם ריח של בית, כי בחורף שאתה מגיע הביתה,
ויש את הריח הזה של המרק בבית, זה עושה לילדים משהו, זה עושה למשפחה, זה מושיב אותנו יחד. בדרך אתם יכולים לקלוט קרוטונים, לקנות איזה בגט טרי שאתם אוהבים, איזה מאפייה נחמדה. ממש, ממש, ממש ארוחה מלאה. המרק שלי הגיע לרתיחה, הוא כבר רותח כ-10 דקות. אז קודם כל אני רוצה להוסיף לו עוד שכבה של טעם, וזה רסק עגבניות. ואני רואה שהוא גם מצטמצם קצת יותר מדי, אז אני אוסיף טיפה מים. אתם ממש צריכים לשים לב. איך אתם אוהבים את המרק שלכם? אתם אוהבים אותו כזה דייסתי, או שאתם אוהבים אותו יותר נוזלי? תמיד תיקחו בחשבון שהאפונה שאני הולכת לטחון, חלקית, תכף אני אראה לכם, היא גם כן תיתן לזה סמיכות יחד עם תפוחי האדמה שיש לנו. אני מטבלת בסוף, אבל מה שאני מאוד אוהבת להוסיף למרק הזה, קצת, לא יותר מדי, זה אגוז מוסקט. קודם כל הריח הוא מטורף. ממש נותנת תת של אגוז מוסקט. אגוז מוסקט זה כמו הרבה דברים שיש בהם קינמון והם מלוכים, אז אגוז מוסקט נותן את אותו אפקט של, אוי, אני לא יודע מה אני טועם, אבל זה נורא טעים. אני בודקת אם האפונה היא רכה, ואני רואה שהיא ממש ממש התרככה, כן? אנחנו כבר 20 דקות לתוך מרק רותח, היא ממש רכה. ועכשיו אני הולכת לטחון את המרק. אבל אצלי בבית יש ממש ויכוח. חלק אוהבים מרק טחון לגמרי, וחלק אוהבים חתיכות בתוכו. אז הגענו להסכם שאנחנו חותכים אותו חצי, ממש נותנת איזה חצי דקה תחינה, ממש מלמטה, ורואה שאני משאירה חתיכות ומשתדלת לטחון את תפוחי האדמה יותר מאשר את האפונה. זהו, מספיק, יש לי עוד חתיכות בתוכו, בדיוק המצב שאני רוצה. עכשיו, אני מטבלת במלח ופלפל בסוף, כי הרי המרק מצטמצם, ואם נטבל בהתחלה, זה לא יהיה באותו טעם. אז עכשיו אני אתאם. קודם כל, אני שמה טיפה מלח ופלפל, ואז אני אתאם ואני אראה מה אני צריכה להוסיף. וואי, זה טעים, אבל צריך עוד מלח. ועוד קצת פלפל, כי אני אוהבת את החריפות הזו. והבת שלי, הדס, מתה על מרק קצת חריף. אבל איזה קסם זה, שזה לוקח כל כך מעט זמן וכל כך קל להכין, שבאמת, ילדות בנות 9 לימדתי להכין. וואו, מושלם. ממש מושלם. עכשיו אנחנו נצלחת אותו קצת, ניתן לו עוד קצת לוק של גורמה טיפה. בגלל שזה מרק מאוד כפרי, אז ממש לא צריך יותר מדי חוץ מבגט טרי בצד. ניתן לו מעל טיפה שמן. ככה אני מגישה בבית, שלא תחשבו גם לילדים שלי, שהתרגלו לאכול טעים. ובגלל שאני כל כך אוהבת טימין, אז אני קשת את זה בטימין שנמצא בתוכו. וזה מרק סמיך ונפלא וזה ארוחה, אבל אני לא יכולה בלי איזה חתיכת בגט טובה ליד. זה פשוט דורש את זה. תקשיבו. עם מתת של הטימין והשמן זית. פשוט נפלא.